תודה שחזרתם אלינו. במהלך הפרסומות הצטרפו אליי דוקטור גידי בכר ופרופסור זיו בן ארי. שלום לכם. כן, טוב. בלוטת התריס, הנקראת גם בלוטת המגן, מהווה חלק מהמערכת האנדוקרינית בגוף, המשפיעה בין השאר על חילוף החומרים. כאשר תפקוד הבלוטה נפגע, קיימות מספר אפשרויות לטיפול בה. על הטיפולים והחידושים בניתוחי בלוטת התריס נשמע מדוקטור גידי בכר, מומחה באף אוזן וגרון ומנתח ראש וצוואר מהמרכז הרפואי רבין. מה קורה? מה התפקיד של בלוטת המגן או התריס או התיירואיד שמשפיע על הרבה מאוד מערכות? נכון. הבלוטה עצמה מפרישה חומר שהוא בעצם הורמון לזרם הדם, וההורמון הזה משפיע על מערכות שונות ורבות בגוף. הוא בעצם גורם לחילוף חומרים מואץ במידה והוא מופרש ביתר, ולחילוף חומרים מועט במידה והוא מופרש במידה חסרה. אם לדוגמה יש פעילות יתר של הבלוטה, כדי להסביר לקהל הצופים, אנחנו נבחח בדופק מואץ, במצב של ערנות יתר, בתחושת רעב, בסבילות רבה לחום, בשלשולים, ולעומת זאת, כשיש חסר של פעילות בלוטת המגן, התהליך יהיה הפוך. אנשים יתלוננו על עצירות, על עייפות, על אי סבילות לקור, על השמנה, על נשירת שיער. כל הגוף עובר לאיזשהו מצב הרבה יותר איטי. כלומר, זה כאילו טורים של מנוע. מנוע פועל מהירות או מנוע פועל לבד. זה המנוע של הגוף שלנו. נכון. עכשיו, מה גורם לכך שהפעולה של בלוטת המגן משתבשת? קיים מגוון עצום של סיבות שיכולות לגרום להפרעה בתפקוד של בלוטת המגן. זה יכול להתחיל ממחלות אוטואימוניות, שהן מחלות שבהן הגוף, מערכת החיסון של הגוף, תוקפת את הבלוטה עצמה וגורמת או לפעילות יתר או לתת פעילות של הבלוטה. יכולות להיות בעיות שונות שקשורות לתרופות, יכולות הגדלה של בלוטת המגן, על רקע שלא תמיד הוא ברור וידוע, ועוד מגוון רחב מאוד של סיבות וגורמים, ובדרך כלל הרופאים האנדוקרינולוגיים ורופאי המשפחה הם אלה שמתעסקים ומאזנים את המטופלים. איך אנחנו מאבחנים פעילות יתר או תת פעילות של בלוטת המגן? אז שוב, מאותה נקודה שהפסקתי, רופאי המשפחה והרופאים האנדוקרינולוגיים לוקחים בדיקות דם שקשורות לעוקבות אחרי רמת ההורמונים שמופרשים לזרם הדם. אפשר להשתמש בבדיקות נוספות כמו אולטרסאונד של הצוואר כדי להעריך את גודל הבלוטה. אפשר להשתמש במיפויים שונים שתפקידם שוב להעריך את הפעילות של הבלוטה. עכשיו, יש לנו מצב של עודף פעילות, של מה שאנחנו קוראים הרעלה של אותו הורמון של בלוטת המגן. וכפי שאמרת, חום, עצבנות יתר והיפראקטיביות ודופק מואץ ושלשולים ואוכלים הרבה ומרגישים חום למרות שקר בחוץ, כל הסימפטומים האלה. ברגע שאתה עושה את זה, איך אתה מטפל בזה? בעודף. בעודף, מרבית החולים שסובלים מפעילות יתר מטופלים בעזרת תרופות או בעזרת טיפולים שקשורים ליוד רדיואקטיבי. המיעוט שבמיעוט מגיע בסופו של דבר לניתוח, בעצם להסרה חלקית או מלאה של הבלוטה בגלל עודף פעילות של הבלוטה. עכשיו, בצד השני יש לך את התת פעילות. נכון. כשיש לך תת פעילות עם העייפות, עם הלאות, יש גם שינויים מטאבוליים, כולסטרול גבוה, עצירות, השמנה, נפיחות, אין כוח. מה פה אתה עושה? במקרה כזה, הטיפול הוא בדרך כלל יותר פשוט, וזה פשוט מתן תחליף להורמון שחסר בגוף, שנקרא אלטרוקסין, ובדרך כלל זה פותר את הבעיה, ואפשר להגיע לאיזון טוב של איכות החיים. מחלות של בלוטת המגן אופייניות יותר לגברים או יותר לנשים? יותר בנשים, הרבה יותר בנשים, וגם מרבית המטופלות שלנו בסופו של דבר לנשים. עכשיו, הבחנת, אתה נותן טיפול. אם אתה נותן טיפול תרופתי, נגיד, לפעילות יתר, או אתה נותן טיפול תרופתי לפעילות חסר, האם אתה נותן את הטיפול ללא קשר לגורם למחלה? האם יכול להיות שיש גם סרטן בבלוטה, ואז צריך לעשות טיפולים אחרים? מרבית המטופלים שמגיעים בסופו של דבר אלינו, אני ככירורג ראש צוואר, מגיעים בעצם עם אחת משתי הסיבות העיקריות. האחד זה כשיש חשד לאיזשהו גידול בבלוטת המגן, והשני זה כשיש איזושהי הגדלה שגורמת ללחץ על קנה הנשימה, לקושי בבליעה, או מבחינה אסתטית זה מפריע למטופל. אלה הם בדרך כלל החולים או החולות שמגיעות בסופו של דבר לניתוח. איזה סוגי ניתוחים ישנם? הניתוח הקלאסי הוא ניתוח שמתבצע בהרדמה כללית, אורך כ-45 דקות עד שעה, שבו עושים חתך בצוואר תחתון, באורך של כ-4 עד 5 סנטימטר, חוסים את בלוטת המגן, מוצאים את
החלק החולני, סוגרים את הצוואר, והחולה הזאת מאושפזת למשך יומיים-3 במחלקה, ומשתחררת לביתה. זה בעצם הצורה הקלאסית של ניתוחי בלוטת המגן, שנעשים בכל מקום בארץ ובעולם. עכשיו, באזור הזה של הצוואר, קודם כל הצלקת, אתם מוצאים אותה, כפי שאתה אמרת, לא רואים אותה, כי זה בכפלים של הצוואר, אבל יש המון עצבים והמון כלי דם עדינים שעוברים באזור הזה. חלקם קשורים לבליעה, חלקם קשורים לדיבור. בדרך כלל לא נפגעים לא הבליעה ולא הדיבור בניתוחים של בלוטת המגן. חשוב לקחת בחשבון שבסמוך לבלוטת המגן עובר עצב שנקרא עצב החוזר, שהוא מעצבב את מיתרי הקול, וב-1% מהמקרים, 1-2% מהמקרים, עלולה להיות פגיעה בעצב הזה, וזה עלול להוביל לצרידות. לכן חשוב שיהיה מנתח מנוסה, שידע לזהות את העצב, לשמור עליו, ורק אחר כך להסיר את בלוטת המגן. בלוטת המגן היא בלוטה שהיא גדולה ושקופה ויש לה גבולות מוגדרים. אבל מאחוריה נמצאות עוד 4 בלוטות קטנטנות שהן בלוטות יותרת התיירואיד, נכון. או הפרתיירואיד. ואותם לפעמים קשה להבחן, אבל חשוב לשמור עליהם. חשוב מאוד לשמור עליהם. בעצם, כמו שציינת, 4 בלוטות שהן בגודל של אפונה. חשוב לזהות אותם לפני שמסרים את בלוטת המגן, מכיוון שהן אחראיות על משק הסידן בגוף. ובכל ניתוח, לפני שאנחנו מסרים את הבלוטה, אנחנו מזהים את הבלוטות האלה, כמו שמזהים את העצב החוזר, שומרים עליהם, ורק אחר כך מסרים את הבלוטה, וזאת כדי לאפשר בעצם תפקוד או משק סידן תקין בגוף גם לאחר הניתוח. עכשיו, יש לנו היום טכניקות חדשות לניתוח. בוא ספר לנו קצת על הניתוחים החדשים, שלא צריך לפתוח את כל הצוואר ולעשות ניתוח פתוח. אנחנו נמצאים בעידן מרתק, אנחנו בעצם הגענו למצב שבו אנחנו מנסים לעשות חתכים עד כמה שיותר קטנים בצוואר, במקום חתך של 4 או 5 סנטימטר, מדברים על חתכים של 1.5 סנטימטר. זה אנחנו עושים היום על בסיס די קבוע, בעזרת ציוד אנדוסקופי, בעזרת סיבים אופטיים, דרך חתך של 1.5 סנטימטר, אנחנו מסוגלים לזהות את הבלוטה, לזהות את אותן בלוטות יותר את התריס, לזהות את העצב החוזר, לשמור עליהם ולהסיר את בלוטת המגן. היתרון הוא לא רק החתך הקטן מבחינה אסתטית, אלא מדובר בעצם הניתוח שיותר מוגבל, ולכן גם ההחלמה יותר מהירה, ואז כעבור יום עד 1.5 יום אפשר כבר להשתחרר הביתה. אחוז הסיבוכים הוא לא יותר גדול, אבל לא כל מקרה מתאים לניתוח אנדוסקופי. איזה מקרים מתאימים ואיזה מקרים לא מתאימים? חשוב שתהיה בלוטה שהיא קטנה יחסית, שהיא תוכל לעבור דרך אותו חתך של 1.5 סנטימטר. אפשר להעריך אותו בעוד 0.5 סנטימטר. בעיקרון אנחנו עובדים רק על בלוטות קטנות יחסית, לא על מה שנקרא גויטר, שזה הגדלה של בלוטת המגן. לא, לפעמים הבלוטה יכולה להגיע לגודל של תפוז או משהו כזה. בהחלט, או לרדת לתוך בית החזה. אז אנחנו מדברים על גדלים שהם יחסית סטנדרטיים, עם גושים בתוך הבלוטה שהם יחסית מוגבלים, או גידולים שהם מאוד קטנים. לא גידולים גדולים, לא בלוטות גדולות, האינדיקציות מאוד ברורות, והתוצאות הן מאוד יפות. חלק מהגידולים האלה הם גידולים סרטניים. נכון. כשאתה פותח ואתה פותח פתיחה נרחבת, אתה יכול לראות מסביב, מימין, משמאל, מלמעלה, מלמטה, בלוטות שישנם, בלוטות שאינם. כשאתה נכנס דרך ציוד אנדוסקופי, שזה פחות או יותר העובי שלו, אולי קצת יותר, כן? אתה די מוגבל בשדה הראייה שלך. נכון. בעיקר לאזורים יותר נמוכים או יותר גבוהים. אתה צודק ב100%. הנקודה היא שאנחנו לא נכנסים באופן עיוור. אנחנו משתמשים בהדמיות לפני הניתוח, במיוחד באולטרסאונד וב-CT, ואנחנו בעצם יודעים למה אנחנו נכנסים. ואם יש בלוטות מעורבות בצוואר המרכזי או הצידי, מעבר לבלוטת המגן, אנחנו לא נשתמש בציוד אנדוסקופי, אלא נשתמש באמצעים או בטכניקות אחרות. מה אחוז הניתוחים שמתחילים כניתוחים אנדוסקופיים, ותוך כדי הניתוח אתה רואה שאתה חייב להוציא את הציוד האנדוסקופי ולפתוח ולעשות ניתוח רגיל? זה בהחלט קורה. אני לא יכול לומר לך אחוזים מדויקים, אבל יחסית אחוזים נמוכים, אבל זה בהחלט קורה. המטופל יודע את זה, הוא לוקח את זה בחשבון, ואם יש צורך אנחנו לא מנסים לעבור לצורה הפתוחה. מה הטיפול התומך או הטיפולים שנותנים אחרי הניתוח? חשוב לדעת שניתוחי בלוטת המגן הם לא ניתוחים כואבים. וכמו שאמרתי, כעבור יום עד 1.5 יום המטופל יוצא לביתו. לעתים יש צורך בטיפול תומך בסידן באופן זמני. כמובן שמי שמצויים את כל בלוטת המגן צריך לקבל תחליף תפקוד הבלוטה שזה אלטרוקסין. מעבר לזה, בדרך כלל אין טיפולים נוספים. אם יש גם בעיות או חשש לגידול, תמיד אפשר להשתמש ולהיעזר ביוד רדיואקטיבי, שהוא למעשה מתביית על הגידולים או על הגרורות וצרב אותם. תודה רבה לדוקטור גידי בכר. עידן חדש של ניתוחים אנדוסקופיים בכל השטחים.